שלום לכולם, אתם איתנו כאן בערוץ טוב. אנחנו נמצאים בעיצומה של המלחמה, מלחמת שמחת תורה, ותוך כדי המלחמה אנחנו כבר מדברים, כן, על היום שאחרי, והיום אנחנו נעסוק בנושא ההתיישבות מחדש של הקיבוצים במה שהיה מכונה עוטף עזה, והיום כבר זוכה לשם החדש חבל התקומה, לפחות כך מציעים. אנחנו רוצים לעסוק בנושא הזה עם מירב מורן, כתבת בעיתון הארץ. שלום לך מירב. שומעת אותנו? שלום, שלום. וחברים, פרסומת אחת וממשיכים. תודה של... בעל עסק, מחלקת הפרסום של טוב, מספקת לכם מעטפת שלמה של אסטרטגיית פרסום, הפקת חומרים ומדיה בכל הרשתות החברתיות של ערוץ טוב. מתחת הנגן מחכה לכם קישור, היכנסו, מלאו פרטים ובואו נדבר. אז מירב, אנחנו רוצים לדבר על ההתיישבות הקיבוצית, ואני רוצה לשאול אותך, קודם כל, שאלה אחת אחורה. כלומר, כשאני מסתכל על הקיבוצים בעוטף, ניקח לדוגמה את קיבוץ בערי, והצדיקים של בערי היו בערך, לפי מה שרשום לפחות ברשת, כ-1,000 איש. והשאלה היא, למה לא הייתה שם לפחות איזו עיירה קטנה של 10,000 איש? מדוע הקיבוצים היו כל כך קטנים במניין האוכלוסין שלהם? טוב, אני רוצה להגיד משהו שהוא... כנראה ידוע לכל מי שהוא בן קיבוץ, חבר קיבוץ, או מכיר את הקיבוצים, וכנראה לא ידוע לקהל הרחב. כשאנחנו מדברים היום על קיבוצים, זה לא המערך השיתופי הזה שפעם היה. זה לא שיש קופה משותפת, בהרבה מאוד קיבוצים כבר אין חדר אוכל. כל אחד עובד למשכורתו ומחליט מה לעשות עם הכסף שלו, כרצונו. זה כבר לא מה שהיה פעם. קיבוצים זה לא הדבר הזה, אין בתי ילדים, ילדים ישנים בבתים של ההורים שלהם, הולכים לבית ספר שלפעמים הוא בקיבוץ ולפעמים הוא בית ספר אזורי. בטח שאם זה בית ספר בקיבוץ, אז לומדים איתם ילדים מהסביבה. זה לא הקיבוץ הזה שאנחנו מדברים עליו. היום קיבוץ זה מערך של מין שכונת בתים, שיש לה לפעמים בריכה משותפת, אבל גם כן משלמים מנוי כדי להיכנס לבריכה, גם אם אתה חבר קיבוץ, זה לא... אתה לא נכנס לשם בחינם, אתה לא מכניס לשם את החברים שלך בחינם, זה לא מה שזה היה פעם, צריך לזכור את זה. אגב, אם אתה מזכיר את בערי, בערי הוא דווקא אחד הקיבוצים האחרונים שנשארו עדיין שיתופי. זו דווקא דוגמה ככה לא אופיינית. 85% מהקיבוצים הם היום בעצם שכונות של אנשים טובים, שבוודאי גם חברים אחד של השני, ואולי אפילו עוזרים אחד לשני, כמו שאנחנו עוזרים אחד לשני בעיר ובכפר, אבל הם לא משתפים ביניהם, את ההכנסות הכלכליות שלהם, כל אחד עובד לעצמו, לפעמים יש להם רכוש משותף, ולפעמים גם זה לא. אז השאלה היא עוד יותר מתבקשת, מירב, השאלה יותר מתבקשת, מדוע נשארו בגודל הקטן? יש שם ועדות קבלה, יש שם ועדות קליטה, מה הסיפור? בוא נראה מה שקורה. עכשיו, קיבוצים, יש להם איזשהו יתרון שאין לנו מי שחי בכל מקום שהוא איננו קיבוץ, והם יכולים לבחור מי יצטרף ויגור אצלם, מי יהיה השכן שלהם. איך זה עובד? זה עובד או בוועדות קליטה, שזה הקיבוץ עושה, או בוועדות קבלה, זה במקרה של הקיבוץ יש הרחבה, ואני לא אכניס אתכם עכשיו להבדלים בין שני הדברים האלה, משום שזה פשוט משעמם וזה דקי דקויות, זה חשוב, אבל זה לא כל כך משמעותי לצורך העניין שאנחנו מדברים עליו. בעיקרון, קיבוצים, אגב, כמו עוד מקומות, גם יישובים קהילתיים, יכולים לברור מי יבוא להיות השכן שלהם. קיבוצים יכולים לברור את זה בצורה יותר קיצונית, הם אפילו לא צריכים להסביר את זה. הם יכולים פשוט להצביע. החברים מצביעים שאתה לא בא, ואתה לא בא, הם לא צריכים להסביר את זה, אי אפשר לערער על ההחלטה שלהם, והפרוטוקולים אפילו לא גלויים לציבור. זה משהו פרטי לגמרי. זה כמו אני ואתה, שאנחנו מחליטים מי יבוא אלינו, מי יתארח אצלנו בשבת. אנחנו לא צריכים להסביר למישהו, נכון? אז ככה זה קיבוצים. עכשיו, הקיבוצים מקבלים, הם בעצם צורת חיים שהיא אטרקטיבית לאוכלוסייה מסוימת. יש אנשים שרוצים בית, פרטים, חצר, ולבחור את השכנים שלהם. וזה דבר די נדיר היום בישראל, כי בישראל כבר לא כל כך מאשרים שכונות של צמודי קרקע. רוב הבנייה בישראל היא בנייה צפופה של בתי מגורים משותפים, וזה מאוד אטרקטיבי. והמדינה נותנת לקיבוצים גם אדמות וגם זכויות בנייה על האדמות האלה, כדי שהם יוכלו להתפתח ולגדול. עכשיו, מטבע הדברים ומטבעו של אדם, שכשנותנים לו כזאת זכות, הוא רוצה לשמור אותה למי שקרוב אליו.
זה לא משהו שצריך, הוא לא, הם לא עושים את זה כי הם אנשים רעים, הם עושים את זה כי הם אנשים, וזה מאוד אנושי, שהם נותנים לך בידיים את הזכות, את הזכויות לבנייה של בתים, צמודי קרקע, בשכונה כל כך נחמדה ומפותחת, תראו, קיבוצים זה גם סביבה מאוד נעימה לפעמים, מבחינה, אתה יודע, יש דשאים, יש עצים גבוהים, זה מרוחק משעון העיר למי שלא אוהב את שעון העיר. אז אם נותנים לך כאלה זכויות, אתה שומר את זה למי ש... שומר את זה למי שאתה רוצה לשמור את זה. ומטבע הדברים, אדם רוצה לשמור את זה לילדיו ולנכדיו. את יודעת, בהתיישבות ביהודה ושומרון, יש היום המון קולות שאומרים שהטעות הכי גדולה שההתיישבות עשתה זה ועדות הקליטה האלה. ושמה זה עוד מטעמים דתיים, רצו לשמור על אווירה כזו או אחרת, לא תמיד, לפעמים גם כמו שאת מתארת בקיבוצים. האם את בעד, את מתארת למה זו תופעה טבעית שאדם רוצה, ואני זוכר את עצמי גם בטור בחור צעיר ביישוב, אתה רוצה לשמור על האופי של היישוב שלך וכן הלאה, אבל באיזשהו מקום זה, כשאנחנו בעזרת השם רוצים לראות את הקיבוצים האלה חוזרים לאדמה, בונים את עצמם מחדש, בפריחה, בעוצמה, עם כל התמיכה של המדינה, האם לא צריך לבנות מראש תוכניות בניין עיר כאלה, שיהיה בהם יותר בתים, יותר תושבים, ולא לעשות את זה מועדון מדי קטן? יש כבר תוכניות בנייה באישור שהוסכם לא משנה, חוק שחוקק בקיץ האחרון, אולי זה כן משנה, צריך לומר את זה בהובלתה של שרת ההתיישבות אורית סטרוק, נחקק חוק שאפשר לעשות תוכניות בנייה עד ל-700 יחידות דיור, אפילו יותר מזה, אפילו 1,000 ויותר, שהם אפילו יחידות כאלה שאתה אומר, אוקיי, אנחנו בוררים קצת, בסדר? אולי אנחנו לא רוצים שיבואו, לא יודע, אנחנו רוצים לברור קצת. עדיין אפשר לעשות את זה, אבל קיבוצים, מטבע הדברים, לא רוצים לעשות את זה. וזה העניין. עכשיו, אני אומרת, אם קיבוץ מקבל, אם נניח עד עכשיו היה לו איקס אדמות, בסדר, והוא שמר אותם לילדים שלו, בסדר, לא נגיד לו כלום, אבל מה שקורה זה שמדינה נותנת להם עוד אדמות, ועוד זכויות בנייה, זאת אומרת, היא מעשירה אותם בעוד ועוד. עכשיו, אם המדינה נותנת, מדינה יש לה מטרה, ואני חושב שהיא מתכתבת המטרה עם מה שאתה אמרת. המטרה היא להגדיל את היישובים האלה, להגדיל את את ההתיישבות בכלל באזור הזה בחבל תקומה, כדי לחזק אותו, כדי שלא נהפוך המון, לעוד ישוב קטן, לעוד ישוב קטן מוקף גדר, אלא למשהו מסיבי ורציני וגדול. זה מה שהמדינה רוצה. עכשיו, אם הקיבוצים לא רוצים, אז שיתכבדו ויגידו תודה רבה, אנחנו לא לוקחים את מה שהמדינה נותנת לנו. אני חושבת שיש פה משהו שהוא קצת, אני יודעת, הוא כאילו גם, הם אוכלים את ההוגה משני הצדדים, אתה מבין? הם גם רוצים שיתנו להם עוד זכויות, הם גם רוצים שיאפשרו להם לקחת את האדמות שהמדינה נתנה להם ולהפוך את זה לקניונים ולמשרדים שמניבים להם כסף בהשכרה, והמדינה נותנת להם את זה כזכות מיוחדת כדי שהם יתחזקו, אבל הם גם לא נותנים את זה לכולנו. עכשיו, זכויות בנייה וקרקעות הם זכות ציבורית, הם רשות הכלל, ואם הריבון נותן את רשות הכלל, אתה צריך לתת את זה, נותן לך את רשות הכלל, אז תיתן את זה לכלל, ואם אתה לא רוצה לתת את זה לכלל, אז אל תיקח את זה. יש בזה משהו שהוא במידה מסוימת, לדעתי לא מוסרי, בסדר? עכשיו, מעבר לזה, בואו נדבר קצת, אחרי דיברתי קצת על כלכלה ועל זכויות. רק בואי נזהר, את יודעת, אנחנו בשלב של שצריך שקם ולהחזיר אותם, לא יודע אם זה הזמן עכשיו להעביר עליהם ביקורת. זה בא ממקום של רצון לבנות את חבל הארץ הזה, בעוצמה הרבה יותר גדולה, כן? בוא נסיר את הביקורת, בוא לא נגיד שזה לא מוסרי, בסדר? כן. בוא נניח לזה. אני לוקח את דבריי חזרה, אולי זה לא מוסרי, אולי הם לא מבינים מה הם מפסידים. בסדר? בוא נדבר על זה ככה. כן. קיבוץ, הוא אוכלוסייה יחסית הומוגנית. היום בוועדות קליטה בקיבוצים בודקים שאתה תהיה בריא, בודקים שתהיה לך יכולת כלכלית, בודקים את זה. אתה צריך להראות שיש לך יכולת כלכלית שלא תיפול נטל על האגודה. אני יכולה להראות לך את המסמכים האלה. אז אני אומרת, למה? בואו נכניס כמה שיותר נשים, כמה שיותר מגוונים, מכל מיני סוגים, זה יחזק אותנו, זה יעניין את החברה, זה יהפוך את החברה הזאת להרבה יותר פתוחה, ליברלית, מקבלת, לא שונאת. ברגע שאתה חי על יד חרדים, ברגע שאתה חי על יד דתיים, ברגע שאתה חי על אנשים שהם לא כמוך, שלא היית בוחר להיות השכן שלהם, בסדר? בגלל שהם לא כמוך, בגלל שהם מבשלים אוכל שעושה ריח שאתה לא אוהב, רחמנא ליצלן, הם שומעים מוזיקה שקצת מרעישה לך והיא לא מוצאת חן בעיניך, הם מדברים אולי שפה שונה, בשפה אני מקבלת שפה תרבותית שונה, אולי הם הולכים בבית כנסת, בסדר? אולי הם לא הולכים בבית כנסת, ביישובים שהם יישובים דתיים, יש גם קיבוצים דתיים, זה אותה בעיה.
להפסיק עם ההומוגניות. ההומוגניות היא מה שיצרה לדעתי את הכיתוב המר והכואב שהיה לנו פה עד השביעי לאוקטובר. כשאנחנו לא מוכנים, לא מבינים שמישהו שונה מאיתנו, שהוא מניח תפילין, או שהוא לא מניח תפילין, זה משני הצדדים, הוא אין לו קרניים, הוא מניח תפילין ואין לו קרניים, וזה לא מניח תפילין וגם אין לו קרניים ואין לו זנב. ואם חיים ביחד לומדים את זה, כי בסך הכל, כשחיים ביחד, יש כל כך הרבה משותף, כל כך הרבה משותף, אנחנו עומדים בתור למרפאה, אנחנו הולכים יחד למקול, אנחנו עומדים בתור, אני חושבת שמאוד יפה, אם נדבר על ההתיישבות נניח, אז כשהולכים לרמי לוי בצומת, שמה, בגוש עציון, אתה עומד שם ברמי לוי, ואתה רואה את כולם, ערבים, ויהודים, ויהודים כאלה, ויהודים אחרים, ויהודים עם פאות, ויהודים בלי פאות, ובחורות עם, כן. עם גופיות, ובחורות עם שוויס, וזה בסדר, אנחנו ככה צריכים להיות. אנחנו 12 שבטים, ואם אנחנו לא נלמד לחיות אחד עם השני, אנחנו נלחם אחד עם השני. מאוד מעניין מה שאת אומרת, ואני הייתי אומר שהדברים שלך... מאוד מעניין מה שאת אומרת, והייתי אומר שהדברים שלך נכונים גם לגבי ההתיישבות בכלל, לא רק בחבל ארץ הזה, אלא של חבל התקומה. נכון. מה שכן, יכול להיות שיש אנשים שהם רוצים תרבותי דווקא באופן הזה, אז צריך להשאיר מקומות כאלה, אבל כן צריך לבנות מקומות שהם יהיו הרבה יותר אינטגרטיביים, יותר מחברים. אני רוצה מהמקום המשותף הזה, לקחת אותך, מירב מורן, כתבת בלטון. רק דקה, אני רוצה להגיד משהו לעניין הזה של אם כן. אתה רוצה לחיות רק עם אנשים כמוך. אם אתה רוצה לחיות רק עם אנשים כמוך, אז קח לך את האזור הפרטי שלך, ותחיה בו רק עם אנשים כמוך, תשלם על זה את מה שצריך לשלם, ותיקח את זה לעצמך, אף אחד לא אומר את מי להכניס אליך הביתה. אבל אם אתה לוקח משהו שהוא מרחב ציבורי, אתה לא יכול, לדעתי, להגיד לאנשים מה לעשות שהם נמצאים ברחוב. ברחוב לכולם מותר להגיע. הדרך היא של כולם. וגם קרקע שהיא של כולם, היא של כולם. אז אי אפשר להגיד, אני לוקח את הקרקע של כולם, אני נותן אותה רק לעצמי. זה לא טוב חברתית, וזה לא הוגן. כן, מאוד מעניין. אני רוצה לקחת אותך, כשאנחנו מדברים על המשותף, ועל היום של אחרי, מירב מורן, כתבת בעיתון הארץ, כל הנושא של התפכחות השמאל מהסכמי אוסלו, וכל הדרך שנוסתה פה במשך הרבה מאוד שנים, וככל הנראה, לפחות למיטב הבנתנו, כשלה בטבח שהתבצע על ידי הנבלות של החמאס בשמחת תורה. האם את רואה את השמאל הישראלי ברובו, אני אדבר על רובו, אני לא יכול להגיד שזה כולם, זה ברור שלא, מתפכח מהדרך הזאת, או שעדיין, כמו שרואים בחלק מהאולפנים, שמנסים עדיין למכור לנו את העניין של הסכמים מדיניים, ולהביא את הרשות הפלסטינאית, וכל מיני דברים מהסוג הזה. יש כאן התפכחות, או שממשיכים לדבוק באותה קונספציה? אני רוצה להגיד לך משהו. אני חושבת שהסכם מדיני הוא משהו שאנחנו צריכים לשאוף אליו. בטח שאנחנו צריכים לשאוף להסכם מדיני. מי לא רוצה הסכם מדיני? כולנו רוצים הסכם מדיני. כולנו גם רוצים שיבוא המשיח, נכון? מי? יש משהו שאתה שואף אליו. חמאס, את לא רוצה. עם הרשות הפלסטינאית את לא רוצה. תשמע, אני לא יודעת. עם האויב אנחנו לא רוצים, עם אויבינו האלה, המרים האלה, אנחנו לא רוצים איתם הסכמים. זה בדיוק מה שאני אומרת, שאני, קודם כל, תראה, אני לא פוליטיקאית, ואני לא מבינה בפוליטיקה, אני לא מבינה בדיפלומטיה, אבל אני לא מבינה בביטחון, ולכן לא יכולה להביע את עמדתי על העניין הזה, כי העמדה שלי היא שווה בדיוק כמו העמדה של כלב לברדור שתפגוש ברחוב. אני באמת לא מבינה בדברים האלה, לא בדיפלומטיה, לא בפוליטיקה ולא בביטחון. אני יכולה להגיד לך שאני מבינה את השאיפה, אבל בדיוק, בדיוק אגב, בדיוק, לדעת, ואני עושה פה סימטר שאולי לא כל כך תמצא חן בעיני אנשים שחברים שלי, חבריי למחנה שלי, כן? אני עושה פה סימטריה. גם כולם רוצים שביאת המשיח, נכון? כולם רוצים שמשיח יבוא. מי לא רוצה שזאב ירבץ עם כלב? כולנו. אז כשזאב ירבץ עם כלב, יכול להיות שיהיה גם הסכם מדיני, אני לא יודעת. אתה מבין? זאת אומרת, אני בהחלט מבינה את הרצון, את הקושי לוותר על החלום הזה. בסדר? אתה תוותר, אני אגיד לך, תשמע, מה ביאת המשיח? אתה באמת מאמין בתחיית המתים? מה, באמת? אתה לא... אבל אתה מאמין, נכון? אז גם אני רוצה להאמין שאפשר לעשות הסכם, אני רוצה להאמין בזה. ברור לי שאנשים האלה שבאו מעזה, רצחו אותי, רצחו את חבריי, כן? את קרוביי ואת חבריי, רצחו. וסמכו בזה כשהם הביאו, רצחו, שחטו ופגעו בחבריי וקרוביי ובבני עמי, הם לא אנשים שאפשר לעשות איתם הסכם מדיני, לא נראה לי, אבל אני לא מבינה בזה. אבל אני רוצה להגיד שאני מצפה שתהיה הסכם מדיני בדיוק, כמו שאתה כנראה
מצפה שיבוא המשיח. מה אתה עושה בשביל זה? מה אתה מכוון לעשות בשביל שיבוא המשיח? אתה יכול לשלוט בזה? כאילו, אני יכולה לשלוט בזה שיהיה הסכם מדיני, כשיבוא מישהו וירצה לעשות את ההסכם מדיני, מעניין שאת מציגה את זה כמו איזו אמונה דתית באיזשהו מקום. מירב, באיזשהו אופן את מציגה את זה כמו איזו אמונה דתית, כאילו לשמאל יש דת של אמונה של הסכם שלום. אני חושבת שכל אדם, באשר הוא רוצה, אם הוא חפץ חיים, הוא צריך להיות אופטימי, הוא צריך להאמין במשהו, הוא צריך להאמין שיהיה טוב. כי אם בן אדם הוא פסימי, והוא חושב שיהיה רע, אז הוא הופך להיות דיכאוני וחולה, וחייו מרים וקשה. לא, חלילה, אבל את יודעת שאנחנו בתל אביב, לא על בסיס הזה הסכמי שלום, אנחנו בתל אביב כי אנחנו בתל אביב. ואותו דבר צריך להיות כנראה גם בעזה. יכול להיות, אני אומרת לך שוב, אני לא מביעה את עמדתי על הדברים האלה, כי אני לא אוהבת להביע עמדה על משהו שאני לא מבינה בו. אני מבינה בתחבורה, אני מבינה בתכנון, אני מבינה במדיניות ציבורית, בדיפלומטיה ובביטחון, אני לא מבינה, אבל אני כן מבינה את נפש האדם. ונפש האדם... רצון לשלום הוא בוודאי רצון יסודי של כל יהודי. הוא רצון יסודי שיהיה טוב, להאמין שמשהו יהיה טוב. אז כמו שמישהו מאמין בביאת המשיח, מישהו אחר מאמין שאפשר שלום עכשיו. אוקיי, מי אמר כאילו, מי יגיד מה, זה גורם לאותו אדם שמאמין שאפשר לעשות שלום עכשיו עם הערבים בעזה, זה גורם לו להאמין שהוא יכול לחיות פה, ולמישהו שמאמין בביאת המשיח, זה גם גורם לו, זה גורם לו לקום בבוקר ולקיים מצוות, לא יודעת, אני לא כל כך מאמינה בביאת המשיח, אז אני לא אגיד מה. אבל אני חושבת שהאמונה... יש לך שאיפה לקום בבוקר ולמדינת ישראל שיש ראש ממשלה שאהוב על כולם ועושה ומצליח ופשוט בונה את המדינה באופן מופלא, יש לך שאיפה לזה? יש לי שאיפה לזה, אני חושבת, אם פעם תרצה שאתה, בהחלט יש לי שאיפה לזה. אני אסביר לך למה אני מתכוון, אסביר למה התכוונתי, זה משיח. שאם אומרים משיח, חושבים שזה איזה הזיה. משיח זה ראש ממשלה מוצלח. שאור השם עליו, כמובן, okay, שיש לו סייעתא דשמיא. אז אני אומרת, אני רוצה שיהיה טוב, בסדר? אני רוצה שיהיה טוב. אנחנו בזה מסכימים לגמרי. יש דברים שאני יכולה להגיד, אבל לא, יש דברים שאני יכולה להגיד. אני יכולה להגיד לגביהם איך הם יהיו יותר טובים. נניח, תשאל אותי איך אפשר לעשות עיר יותר טובה, תחבורה ציבורית יותר טובה, מערכת בריאות יותר מוצחת, זה אני יכולה להגיד, כי אני מבינה בדברים האלה. אני מבינה, אני לא מאמינה, אני מבינה, ואני חושבת שגם הדרך שאני אומרת היא גם הדרך הנכונה. אני אפילו אתווכח על זה בלעת. דברים שאני לא מבינה בהם, שזה פוליטיקה, דיפלומטיה וביטחון, אני לא מביעה את עמדתי. אני יכולה להבין אבל מורן, את הרצון, אני מוכרח להגיד שאני מתפעל מהצניעות והענווה שלך. לא דבר מובן מאליו בימים אלה. ואני רוצה להודות לך על רעיון מתוק. תודה רבה לך. אני מודה לך, רעיון טוב. ותודה רבה לכם, הצופים בבית. תודה שהייתם איתנו. להתראות. בעל עסק, מחלקת הפרסום של טוב, מספקת לכם מעטפת שלמה של אסטרטגיית פרסום, הפקת חומרים ומדיה בכל הרשתות החברתיות של ערוץ טוב. מתחת הנגן מחכה לכם קישור, היכנסו, מלאו פרטים ובואו נדבר.